שלום לכולם, ואנחנו בתוכנית השנייה של חתיכות. אני יואב טל, וזה עמית איצקר, זאת שירה קמרז, וזה יעל בירנבאום. שירה קמרז. סליחה. והערב יש איתנו אורחים מיוחדים, עמי שלו ויותם קומן. הלו הם, דקס וקומן. לא, זה תינוק, מחבקים, מחבקים. איזה דבר, לא מפקים את הנשק, ברור. אוקיי, אז בואו נציע לכם את המשקה של נותן החסות שלנו, יוליוס ויטרס, מאת יובל ג'ו ברגיל. משקה ירוק וחזק. וזה רעש, שפותחים כמו בסרט מצויר. מי רוצה? אני אשמח. אוקיי. טוב, תודה שבאתם. לא, זה בסדר. תודה לכם. הרכב חדש, דקס אנד קומן. כמה זמן אתם קיימים? כשנה, שנתיים אולי. זה די חדש. חצי שנה. חצי שנה. ראיתי את ההופעה שלכם בנלול לפני, כמה זה היה? חצי שנה? זה לא היה ההופעה הראשונה? לא, לא, לא. ההופעה הראשונה הייתה... בגלריה ביפו. גלריה צדיק. ביפו. שזה גלריה של ה... אמא שלי. באמת, כן, כנראה שאני משלום. נכון. איך נוצר החיבור? מי שלא מכיר, עמי שלו הוא אושיית רוק מאוד ותיקה. בארץ, ניגן עם המסעיות, עם סאבווי סאקרס. הקשבנו בעבודה על השיר של המסעיות. איזה? מה אתה תרמת למדינה? מה אתה עשית בשביל המדינה? מה אתה עשית בשביל המדינה? סאבווי סאקרס, חר המדינה. מונוטונית. הרבה מדינות בשירים. מונו אדיקטד אסיד מן, וכמובן מונוטוניקס, שזכו להצלחה מסחררת. שאני כנראה ראיתי במרום, ברחבה מחוץ למרום,
בבניין בכפר סבא, שכחתי. בקניון שם. גרתי ממש בדירה, עם שותפים ליד. וואלה. אבל לא אז. לא יודעת שבכפר סבא זה נהוג לגור עם שותפים. היה ממש סצנה חזקה, כן, תפס. לא סתם שותפים, כאילו שניגנתי איתם. כפר סבא זה הייתה בירת הגרנג' של ישראל. כן, וכאילו... יש הרבה נגדים בכפר סבא. כמה זמן שהמונוטוני כפר לא קיימים? מאמצע 2011 בערך. אבל למה? מה קרה? לא קרה שום דבר, אתה יודע, צריך לנוח רגע ולעשות גם דברים אחרים. אנשים רוצים כזה, זה לא. כן, זה לא שאלה טובה. להתרחב למקומות אחרים גם. יש סיכוי שיום אחד המונוטוניקס יתאחדו? שאלה ממש לא טובה, אני פתחתי את הסשן, גדולים ביותר של המפלגה. לוקחת בחזרה, ממש כיוון לא טוב. היי, סליחה, כולנו רוטט. כולנו רוטט. אין תגובה, כמו שאתה יכול להבין. כן, מונוטוניקס היו יודעים בהופעות המאוד מלוות וסוערות שלהם. כן, ממש לכלכת שם את הבניין. כן, זה היה... אני זוכר את ההופעה הזאת שם, היה בלונים ואיזה מדרגות כאלה עם ספירלה. כן, כן, בסוף הפסיקו לאשר את ההופעות האלו, אבל... זה היה פה ממש התחלנו. כנראה זו ההופעה שלכם. פעם יש את ההופעות. לא, אני חושב שזה היה... אנחנו התחלנו כאילו... להופיע, זה היה כאילו די ההתחלה של העניין. כן, אבי ויקטור ארגן את זה. נו, באמת. אבי בוש. אוקיי. ובמה אתה ניגנת יותם? אני ניגנתי ביותם והמגניבים, מפוצחי הלבבות של כיתה ט' מבולבלות, הרבה הרכבים שכיתתו רגליים. בעיקר הייתי סנו מגמת ג'אז בסקסיפון. הוא היה יותר מדי... למה היית סנו? בגלל שניגנתי מחוץ לסולם. אבל זה לא ג'אז. לא ניגענו את התווים הנכונים. אבל זה ג'אז. לא, אבל הוא לקח יוזמות לא נכונות. כן. אבל זה לקח כיוונים שלא מתאימים ל... זה היה משהו, כן, כן. זה היה מחוץ לראש. רגע, כן. עם כל הרכבים ניגענת בגלריה של אמא שלך? לא, לא, בכלל לא. רק אם זה שמור לדקס וקומן. זה... אנחנו לא יכולים ככה... למופע התרבותי. היה לנו הרכב קודם לכן, הבונקר רג'ים. נכון, אבל זה היה, וגם ניגענו, זה היה כיף אבנגרד, כן, שאפילו אותנו שיאמם, אז החלטנו ש... מה היה חסר בו? מוזיקה, קריזמה, קצב, לא יודע, טנקים, קהל, הכל, היה חסר, מאוד. מגניב, אבל שהייתם בזה, כאילו, ועדיין זה היה חסר. היה חסר מאוד, הכל. חוץ מההופעות, עמי היה על האופניים. כן, ניגנתי על אופניים. היה לך הרבה הרכבים אחרי המונוטוניקס, היה את הפרטיזנים, ניגנתי עם מיכל לקיים. הפרטיזנים עדיין קיימים. אה, הפרטיזנים קיימים. קיימים, אתה יודע, אבל יש קטנה כאילו, אתה יודע, לא... הפרטיזנים זה לא בראש חוצות, אתה מבין? בדלת האחורית. שזה היה גם שינוי, עברת לשיר בעברית, כתבת שירים בעברית. נכון, פעם ראשונה בחיילה. לא. בעצם בסך וסג זה היה לי איזה שיר בעברית, אבל אחרי הרבה זמן ששרתי באנגלית, החלטתי שאני מנסה לשיר בעברית, ויש קטע. כאילו העברית שלי יותר טובה מהאנגלית שלי, אני חייב להגיד. ואחרי הרבה זמן שאני מופיע, אז... אנשים גם הבינו מה אני אומר. וגיליתי שלמילה יש כוח. לא רק לדיסטורשן. מונוטוניק זה היה רק דיסטורשן, אתה חושב? לא, מונוטוניק זה היה קרקס שלם. זאת אומרת, חלק מהקטע היה באמת איזה מופע מאוד... כן, קטע פרפורמטיבי. מה אם נגיד לא היה לך כוח לעשות את זה? מה זאת אומרת, זה היה לי כוח? תמיד יש כוח. בוודאי. א', אדרנלין שדוחף. תשמעי, א', זה אדרנלין. לפני שאת עולה להופיע, יש אדרנלין אדיר. אבל אין כזה דבר, אין כוח. נכון, שיש הופעות שזה יותר קשה, כי... פתאום לא בא, לך יותר לסבור על אופניים. שותים יותר. כן, זה לא עובד ככה. הייתם שותים לפני הופעות של ה... לא.
כן, זה לא מעשה אלכוהוליסט. אתה לא יכול לשתות בסוג הופעה כזה, אחרת, אתה יודע, זה... זה לא בטיחותי גם. גם, מאוד. כן, הייתם מדליקים את הקופים, ובתוך הקופה... מדליקים את הקופים, הופיעים שבקן, וזה היה, תשמע, זה היה הופעות, היה... ה-FDA אפשר לכם לשתות, אבל נגיד... צריך להראות יוטיוב באמת של הופעה. לא. זה היה מאוד פיזי, מאוד מבוסס על הקטע של ההופעה. הרבה פעמים יצא מצב שבגלל הסוג הופעה הזאת, אז המוזיקה לא יצאה החוצה בצורה מספיק טובה. אבל לקח לנו זמן ואחרי כאילו איזה... זאת אומרת, אתה יודע, שנהיינו יותר מיומנים בקטע, אז... הצלחנו גם לנגן ולעשות את כל הדברים האלה. תשמע, זה קשה, אתה יודע, טופים על הקהל למעלה ולנגן, כאילו... גיטרה, אתה יודע, זה דברים, וזה דרש הרבה מיומנות מבצעית. כן, זה לא זרקני, כאילו, זה להפך. זה לא מה? זה לא כזה לא אכפת, זה להפך. מה פתאום, זה לקח לי, זה הייתה לקח לי, היא משתדלת וזה... דווקא בתור מי שראה כמה וכמה הופעות שלכם, התחושה הייתה שאתם ממש מיומנים, ממש... כלומר, אפילו יש את הרוטינה שחוזרת לא עליו. תראה, הופענו כמות אדירה של הופעות, אתה יודע, אתה נהיה מיומן. הופעתם גם עם יוצרים ממש גדולים, הופעתם עם פייבמנט. עשיתם איתם כמה הופעות, נכון? עם פייבמנט עשינו איתם כמה הופעות בטור האירופאי שלהם, של הריוניון, כמובן. פייט נו מור, צער הופיע. הופעתם בהרבה מקומות בעולם, פסטיבלים הכי גדולים. כן, כן. מה, עם מייק פאטון זה היה ממש איזה קשר אישי כזה, לא? הוא מאוד אהב אתכם. כן. תודה, אני לא... רק שכחנו להגיד, שירה פה, במהלך התוכנית, תצייר, תאייר אתכם, ובסוף... אנחנו מראים את זה בסוף התוכנית. ותקבלו מתנת הציור. ואיך שאת מיושבת, את יכולה לראות אותם? בסדר? אני מתחילה מלצייר את אבי. כאילו זה כנראה... כנראה זה יהיה אמי, את אומרת? זקן. לא, זה יהיה אמי. נראה לי יהיה כובע. ואז יהיה אותם. הכובע, זה... בתחילה יהיה כובע, ואז יהיה את אמי, ואז אחרי זה את יותם כנראה בנפרד. אוקיי, אז כל אחד יקבל לי ילו עותק משלו. אני מקבל את שלך ואתה מקבל את שלי. לא. שנייה. רגע, ואיך נוצר באמת החיבור ביניכם? אנחנו מכירים... מאז שאני לפחות היו לי שיני חלב. לא? כן, אנחנו מכירים הרבה זמן, ובדרך כלל המקומות שיצא לי לנגן בהם זה... אנשים שהכרתי והיה לי קשר איתם הרבה לפני שניגנתי איתם בכלל. אף פעם לא ניגנתי באיזה להקה כאילו של, אתה יודע, אתה מפרסם איזה מודעה ואומר, מחפשים נגן מפוחית להרכב בלוז מקורי להופעות ברחבי... אז לא ניגנת את זה? שגר ברכב חובה. תמיד ניגנתי עם אנשים שבדרך כלל... מדפסת. יצא לי כאילו לנגן עם אנשים ש... הכרתי אותם הרבה לפני... והקשר הוא בכלל נוצר, והדינמיקה בינינו נוצרה בכלל בלי לנגן. אחרי זה פשוט, אתה יודע, אתה בא ומנגן, אז זה כאילו נהיה, זה כבר בטבעי. נראה לי שצריך כאילו קשר אישי עם בן אדם שמנגנים איתו, לא? חייבים איזה חיבור. אני חושב שזה חשוב. שהם נגנים ביחד, כאילו שיהיה... כי זה כמו לדבר, זה כמו... זה מאוד אינטימי נראה לי. אינטימי, וזה דיאלוג בין אנשים. אוקיי, אתם רוצים לנגן לנו עוד קטע? אתם רוצים שאנחנו נגן? אנחנו נשמח. אנחנו הזמנו אתכם בשביל זה. אוקיי, טוב. אבל עכשיו ראש אחר. היה לי שיעור בבודהיזם, ואז למדתי שאנחנו כל הזמן משתנים, ואנחנו לא אותו בן אדם, שנייה אחרי שנייה, ו... אתם עכשיו לא תראו את זה. לא. Yeah!
שם גם עם הסקסופון הזה? לא. אבל הוא מאוד קרוב ללב. מאיפה יש אותו? החיבוק בא מהלב. האמת שזה סקסופון שדוד שלי קנה בגראז' סייל ב... מאוד יפה. מעט מאוד כסף. הוא מסתבר שהוא שווה המון כסף. כמה אמר את זה בשידור? כמה הנכס השביח את עצמו במשהו אצלך? בוא נגיד שיש תשואה. יש תשואה. יאללה, יפה. סימן שאתה בכיוון הנכון. אתה יודע איך מייצרים סקסופון? האמת היא שלא. לא הסתכלת על סרטון יוטיוב, אתה... איך עושים? הם אמרו לי, אני גם עדיין לא ראיתי. אבל אמרו לי שמקפיאים את זה, כאילו את החומר או משהו. ממה זה עשוי? כן. כדי לעשות, לא יודעת. ברונזה. באמת? זה, זה סקסופון משנות ה-20. אז אני לא יודעת. יש פה עצבועים שבחיים לא היו כאילו היום בסקסופון. נגיד כל מיני דברים כאלה שמאפשרים לך לראות ולרגש. כן, זה סקסופון, אני לא מבינה בזה בכלל. גם הוא לא. גם אני לא. אבל זה מרגיש אחר לגמרי באצבעות. איפה אפשר לראות אתכם מופיעים? זה פנייה נרגשת לכל מי שרוצה שנופיע אצלו... תקרא לנו. נכון. אתה באופן כללי יש לך גישה של להופיע כמה שיותר בהרכבים שלך השונים. זה חשוב העניין הזה של להופיע. אני בעיניי הרכיב שמנגן בצורה כזאת, או הרכיב רוק, הופעה חיה, זה העניין האמיתי בעצם. אבל גם בהרכבים האחרים, ראיתי אותך בפרטיזנים ובמונוטוניק, צופעתם הרבה, כאילו, העניין היה להופיע בכל מיני מקומות, בכל מיני קונסטלציות, אפילו אצלי בבית פעם הופעתם, להופיע. זה כמו לפרסם שיר, זה כמו לכתוב למגירה המון זמן, וכאילו, עצם ההופעה היא כמו לפרסם את השיר. אני אוהב להופיע. יותר מאשר לשבת באולפן ולהקליט וזה, אני אוהב להופיע. ואתם גם נוהגים לארח כל מיני אורחים כמעט. בהחלט. אדם קומן היה איתנו. שהוא אח שלך? כן. איש כחון. איש כחון. תמר אפק. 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 וכל מי שמרגיש שהוא מתחבר למוזיקה הזאת, מוזמן להגיש מועמדות. וכל פעם אתם עושים את השיר עכשיו, אתם מגינה שזה גם עכשיו, אתם תעשו אותה שוב בהופעה? כן, אנחנו כותבים את זה בתווים, ואז אנחנו... ועד שוב פעם. לא, אנחנו מאלתרים. אך ורק מאלתרים. אין שום קטע שהוא כתוב. אף פעם לא יוצא שבטעות זה חוזר על עצמו? לא, זה יכול להיות בגלל שהעצבועים נגיד מאוד נוחים לי. עצם התנועה הספציפית מעברים בין האצבעות מאוד נוחים, ואז יש דברים שטבעית לא מתוך כוונה. אתם מתכוונים שלעולם לא יחזור אותו קטע? אנחנו, תראי, לא יהיה איזה רפרנס להופעה קודמת. אני לא רוצה שתשלפי לי איזה יוטיוב מלפני שנים ותגידי ככה וככה וככה. אבל, לא, אנחנו באים מנגנים ומה שקורה, קורה. ואתם מתכננים להקליט? למה להקליט? אז זהו, למה להקליט באמת?
עמית יצקר הוא מקליט גדול שלנו, ויש סרטונים מעולים שלו, וזה... לא עם המצלמה, עם המצלמה. סליחה, באמת סליחה. מפרטיזנים הוצא את הקסטה, אחד הלהקות האחרונות שעוד הוציאה את הפורמט הזה. לא, האחרונות הראשונות בגלגול ה... בגלגול העכשווי, שהקסטה... טוב, מפרטיזנים... איפה מצאתי קסטה? איפה מצאתי קסטות? כן, איפה מצאתי? לחנות קסטות ריקות מצאתי, לא זוכר, באיזה רחוב בתל אביב. וישבתי בבית ושכפלתי עם טייפ כזה מדיסק לקסטה. ומכרת? אנשים קנו קסטות? יש לאנשים עוד טייפים? לא, תשמע. אנשים לא קנו את זה בשביל לשמוע בטייפ, כי לרוב האנשים באמת אין טייפ, אז... חתמנו במסחריות מסוימת, ובתוך הקסטה היה קוד להורדה דיגיטלית של האלבום. בבנדקאמפ. בי. אני לא יודע, זה אתה צריך לשאול את יואב, שהוא אחראי על הדבר הזה בלהקה. הוא יכול להגיד לך באיזה פורמט זה, אבל זה בפייסבוק שלנו, של הפרטיזנים. וגם לדקס וקומן יש פייסבוק. אנחנו מעודכנים. אתם מצד אחד בקסטות, מצד שני בפייסבוק, כאילו... זה סינרגיה, כי לא אין פייסבוק ולי אין פייסבוק, אבל ביחד יש לנו פייסבוק. אנחנו חולשים על כל התחומים, על כל הפורמטים, אתה יודע, שנקרא... עם המונוטומים הקלטתם פעמיים את אותו אלבום, אם אני לא טועה, נכון? כאילו, היה לכם איזה אלבום ואז הקלטתם אותו אחר כך שוב. לא, עם מונוטוניקס, היה... אותם שירים חזרו... כאילו, שנסענו פעם ראשונה או שנייה, אני לא זוכר כבר באיזה פעם, קלטנו איזה דיסק בארץ, שיהיה לנו מין דבר כזה שנקרא, שיהיה לך משהו למכור כזה אחרי הופעות. ואחרי זה שכאילו... זה היה הדיסק עם הקאובוי לעטיפה, נכון? לא! לא, עם הרגל שמלטפת. בדיוק. ואחרי זה שהקלטנו את האלבום הרשמי, אז בעצם חלק מהשירים שמופיעים בזה גם הופיעו ב-EP הראשון. ושטסתם מהארץ, חשבתם שככה תצליחו כאילו? היה לכם הזמנות או משהו שפשוט... אני יודע, זה כמה מקומות כזה בהתחלה עשו איזה... ובהתחלה ממש ישנתם את האנשים בבתים ו... בהחלט, הרבה זמן. אתם אוהבים לישון, שניכם אוהבים לישון בבתים של אנשים? אתם ישנים גם בבתים אחת שלכם? אם הם מאבות טובות. אני אישית... אבות? כאילו אבאים? מאהבות. מאהבות? אני אישית לא כל כך אוהב. אני מודה. נמאס לך. לא רק שנמאס לי, היה לי קשה מההתחלה עם הקטע הזה. איזה קטע? של מאהבות? לא. שום דברים של אחרים. מאהבות, תגידי. מאהבות. לישון בבתים של אנשים. זה הדימוי של הרוקר הפרוע, זה מתפרע בהופעות. היום גם יש Airbnb, אז בכלל, כאילו. בכלל, כאילו, כן, אפשר עוד מהדרך... לתאם. לתאם מקום ראשון. הכי היפי. נראה לי, כאילו, הפרטיזנים זה גם... נגיד יותר יש היגיון בלהקליט את זה, כי זה גם הכי שם דגש על טקסט, כאילו מרוב הדברים ש... לא, נגיד כאילו מונוטוניקס, באמת יותר אולי להקה שהפרפורמטיביות זה העניין העיקרי בה, אבל כאילו פרטיזנים אז... כן שם את הדגש, כאילו כן הכי שם את השם דגש על טקסטים, לא? כן. כי א' זה בעברית. ואין מה לעשות, בשבילי לשיר בעברית זה הכוונה היא אחרת לגמרי מאשר אתה שר באנגלית. אפילו אתה יכול לשיר את אותם מילים, כאילו נגיד לתרגם מאנגלית לעברית או מעברית לאנגלית, זה לא נותן את אותה הרגשה לי בתור מבצע, וגם בתור בן אדם ששר את זה, היכולת שלי להעביר את מה שאני מרגיש ומה שאני רוצה להעביר בעברית, הרבה יותר גבוהה. אז למה במונוטוניקס בחרת לכתוב באנגלית? טעות. אתה יודע, כן, חבל. אבל אולי זה בגלל שאהבת את השירים באנגלית, כאילו אהבת מוזיקה באנגלית פשוט, ואז כאילו מושפע. לא, כי אני חושב שבאיזשהו מקום, המחשבה הזאת עברה לנו בראש, שהתקליט האחרון אנחנו רוצים לעשות בעברית. זה התקליט האחרון שלנו שיצא. במונוטוניקס? כן, רצינו לעשות אותו בעברית, אבל בסוף, לא יודע.
אתה חושב שאחתם להסתובב ככה ולהופיע ברחבי העולם אם הטקסטים היו בעברית? אני חייב להגיד לך שהיינו שרים לפעמים, נגיד שרנו פעם אחת איזשהו שיר בעברית, אפילו באקפלה, ואנשים נגנבו. סאונד אחר לגמרי. אנשים נגנבו, כי כאילו אתה מביא איזה משהו ואתה יכול, אתה יודע, להביע רגשות אחרים לגמרי, ואנשים, אתה יודע, פתאום שומעים איזה צליל ושפה אחרת. זה היה בארץ? זה לא היה בארץ, זה היה ב... חול. פילדלפיה. יש תיעוד של זה? לא יודע. אוקיי. יש המון תיעודים שלכם שמסתובבים ביוטיוב, אתם להקה שמאוד תועדה. כן. אוקיי, בוא נעשה קצת הפסקה לשנייה. התנחת. יצא שבוע שעבר לקולנוע סרט סטאר וורס חדש שאני מאוד התרגשתי לקראתו. לצערי הוא לא יצא כל כך מוצלח, למרות שהרבה חולקים עליי. אבל קיבלנו הצצה לסרט הבא שבסדרה שעומד לצאת, סרט מספר 8, אז בואו נראה קטע קטן ממנו. טטרם, טטטטטם, בעולם שבו כף רגל אדם לא דרכה בעבר, חיה לה קבוצת חלליות, אנו קוראים לה מלחמת הכוכבים. היי, אני לוק סקייווקר, מי אבא שלי? אני אבא שלך. שרדר, אתה אבא שלי? אני אבא שלך. היי, מה קורה לוק סקייווקר, אני ג'אר ג'אר בינקס. היי, מה קורה ג'אר ג'אר? היי, הנה יהודה. מה קורה, כפרה? מה קורה, יהודה? הכל טוב, כפרה, אתה יודע, אודיו. הלו, ארתור, אני ג'אר ג'אר. היי, הנה צ'ובאקה. היי, מה קורה, הנסיכה עליה? מה קורה? מתוק. היי, הנה הרובוט שלי, אח של רובו יורי, ארתור דיטו. בטלפורטר. תפתחו למעלה, נו. תקוע. היי, הנה אבא שלי נלחם בי. תיזהר, אני אלחם איתך במלחמת הכוכבים. פיו, פישו, שקיעו, איה, איה, פישו, אני אבא שלך, פישי, איה. לוק סקייווקר, אבא שלך, פישו. מלחמת הכוכבים. אוקיי, זה היה קטע מסטאר וורס, הסרט הבא שייצא בסדרה, בבימויו של ניב מג'אר, המוכשר מאוד. איתנו יושבים כאמור דקס וקומן. בוא תתקרב קצת. דקס כאילו קרס קצת. מה זה בכלל דקס? מה זה דקס בעצם? זה בהתחלה אמור להיות דקס וקולמן, כדקסטר גורדון ואורנט קולמן. מי? ג'זיסטים. אז יש לנו דקס וקומן, נשמע לנו... נשמע גם כמו סרט מצויין. לא, נשמע מסחרי, לא? מתגלגל טוב בפה. כאילו, כיף להגיד את זה, לא? דקס וקומן. גם בטלפון זה נו. דקס כאן קומן. דקס, קומן, קומן, דקס. דקס וקומן. כן. מאיפה הדקס בא? מדקסטר גורדון. וקומן זה קומן. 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 אני גם עוד לא על זה. יש פעם דקס וקולמן? קומן. לא, קורמל, קורמל. הכי פסים האנשים האלה שאתה קורא להם באיזה שם והם מתקנים אותך כל הזמן. קורמל, קורמל. מה, אתה יודע, שיקרו לי איך שיקרו לי, מה זה משנה? זה לא באמת משנה. לא. דקס וקורנל. בסדר, אז זה לא משנה. עמי, אתה בזמן האחרון גם חוטא קצת במשחק, נכון? למה חוטא? אני חושב שזה כבוד גדול. אתה הופעת בתור... מתנחל בסרט של של עמוס גיטאי על רצח רבין, נכון? אני הייתי בני קצובר, כן. אוקיי. ואיך היה לעבוד עם עמוס גיטאי? האמת היה כיף. אני חייב להגיד, זה ממש נהניתי. אני ממש נהנה לעשות את הדברים האלה, ואני מנצל את הבמה הזאת להגיד תודה ליואב והוליווד שכרגע מתזז איפשהו. שהם נתנו לי את ההזדמנות הראשונה לשחק בסרט, בתפקיד, מותר להגיד את השם? שלי, של... של הדמות בוודאי. אני משחק את הדמות ה... בלתי נשכחת. אני יודע, אוקיי. אני קראת חבשוש.
בסרט של יואב, שכרגע נמצא בפוסט פרודקשן. נכון, נכון. אני ועמי צילמנו ביחד סרט בשנה האחרונה, שעמי הוא אחד השחקנים הראשיים שם, והסרט כרגע נמצא בתהליכי עריכה. אני מקווה שבחצי שנה הקרובה יצליח להתגלגל קדימה ויקה במסכים. שותפה שלי הייתה בגן חב שוש. הנה גדול. אז... אכן אני נהנה, אני נהנה מאוד מהעניין הזה. שיחקת גם באיזה הצגה או משהו כזה? שיחקתי את דון קיחוטה בפסטיבל ישראל. הוא לא היה מלמנש? בשיתוף פעולה. בשיתוף פעולה עם אנסמבל מיתר, ושהם... זה הייתה חוויה מדהימה. החבר'ה האלה, בואו נה, הם מנגנים שם אפנגרד, כל מיני קלאסי כזה, מוזיקה מודרנית. וממש עשית תפקיד קלאסי, כלומר דון קיחוטה, למדת טקסט. יש לי בעיה עם טקסטים, ללמוד טקסטים, אבל עשיתי מאמץ גדול והצלחתי ללמוד את הטקסט. אתה זוכר משהו משם? מהטקסט? שרת את The Impossible Dream? מה שקרה לי שם בעיקר זה שקראתי שריר פה בשוק. היו שתי הצגות, אחת אחרי השנייה, והיה לי איזה קטע שאני רץ, נתקע באיזה קיר ונוחה. בתחנת רוח. משהו כזה, כן. ואז... באחד הפעמים שנתגעתי בקיר, זהו, אז קראתי את השריר, וזה כאב תופת. באמצע ההצגה? באמצע ההצגה, המשכתי. בהפסקה בין ההצגות ישבתי כזה, מישהו עשה לי פה כזה מסאז' שאחרי זה הבנתי שאסור בכלל לגעת, וזה רק מריע את העניין. איך, זה הטרות, הוא עיסה לך את זה. בדיוק, ואז בהצגה השנייה עשיתי את זה עם שריר קרוע, וצלעתי וזה, ואנשים אמרו בו. איזה פרשנות לדמות של דון קיחוטה שהוא צולע גם. אתה דון קיחוטה בהצגה. אני דון קיחוטה. ממש כמו בקראטה קיד שמיסטר מיאגי עשה לדניאל שריפה לו את הרגל בקרב האחרון. כן, בדיוק. אז זה הייתה כאילו פרשנות שאנשים התרשמו ממנה מאוד, הצליעה הזאת, והיא נראתה אמיתית. כי היא הייתה אמיתית. אתה עובד עכשיו על עוד פרויקטים? יש עוד פרויקטים שאתה משתתף בהם? יש איזה הצגת תיאטרון שמתחילים ככה, זה אני לא... גם היית באיזה סדרת רשת? הייתי בסדרת רשת שנקראת בקרוב אצלך. כן. סדרה מאוד מומלצת דרך אגב. כן, ששיחקתי בשתי אפיזודות. ו... ומה... מה אתה עושה? אתה לא מנגן על סקסופון? אני סטודנט, שנה ראשונה, בתוכנית לאוטמן. שזה? תוכנית ארבע שנתית, רב תחומית באוניברסיטת תל אביב. אני לומד הרבה מהכל, וזה קריאת תוכן. היו לי כמה חברים שהיו בדבר הזה. כן. איך הם היו? איזה מין אנשים? מה יצא להם מזה בחיים? לא, בסדר, תראה. לא, שיהיה לך בהצלחה, בסדר. את בעל. השכלה זה חשוב. אני נמנעת, אבל המזנון. איזה מזנון ואיזה בניין? איזה אזור אתה? איפה אתה לומד? באיזה בניין? אז בגלל שבוחרים את הקורסים מכל הפקולטות, אז זה בכל מקום. אז אתה זוכה נהנה מכל המזנונים. כן. ממליצה על המדעים. למרות שאני מביא אוכל מהבית. מביא אוכל מהבית. כן. אאוץ', אאוץ' להערה שלי. בסדר, טוב, אז תשכח מזה. למה אתה מביא אוכל מהבית? כי אמא מבשל. אז עושים את כל החוויה של לשבת במזנון, זה הרי חלק מהעניין, לא? אין זמן, וזה מקום מאוד חסר סקס אפיל אוניברסיטת תל אביב. את רוצה שהם... כן, יכול להיות שזו הזדמנות טובה. הנה, ממש יפה, נשלם, שירה. אם כבר מדברים, אם כבר מדברים, רגע, רגע, רגע. רגע, יש פה ציור ראשון מוכן? כן. אז בואו נראה. כאילו, בטח את יכולה לעשות, אבל זה די מושלם. הזמן דוחק. אפשר לעשות קלוז-אפ, בבקשה? זום אין, זום אין. זום אין, כן. המתנחל. סדרת רשת. אתם מוזמנים לעשות טבק להערכה, זה מאוד נחמד. זה כיף חיים. מאוד יפה. למה שמישהו ירצה להריח טבק ולא להריח? אפשר לשים את זה כמפזה ריח באוטו? זה גם... תמיד תהיתי לגבי... זה גם תמונה שמתאימה לקריסמס? לא. צריך לעשות, זה חוויה שכל אחד צריך לעבור בחיים שלו. אוקיי, אתה תקבל את זה בסוף התוכנית. זה פשוט, פשוט אתה עושה ככה. אז בואו תתחלפו בבקשה, שנוכל... ששירה תוכל גם לצייר את יותם.
מה זה הדבר הזה? מה הכוונה? כאילו לא אהבת הריח? אתה יודע מה? אם אתה כבר קם, אז בואו תנגנו לנו עוד קטע. מולה. לא, אבל אני רוצה לצייר אותו. בסדר. אני יכולה להמתין עד שתנגנו עוד קטע. אוקיי. יכולה ללכת על כיוון האיש הכבוד. זה עובד. אוקיי. לך על זה. כן? דאקס וקומן. עכשיו אבל... לא דאקס, הכיוון השלישי. דקס. מה שאנחנו בדרך כלל עושים.
נשב פה עכשיו. אולי נעבור עכשיו לפינה שלנו? אוקיי, יש לנו פינה שהתחלנו אותה בשבוע שעבר, בתוכנית הראשונה. אנחנו מקווים להמשיך בכל תוכנית. אם יהיו אנשים שיתנדבו להשתתף בה, זה פינה של קולנוענים מתוסכלים אולי, שמקבלים מכתבי סירוב מקרנות קולנוע. אז פעם שעברה היה נדב בן נון, שגם התארח בתוכנית. בפינה היום יש את רוני קידר, שהיא במאית מאוד מעניינת, עשתה את ג'ו ובל, ויש לה סרט חדש בשם סוף עולם, והיא בקרוב מצלמת סרט חדש. אז בואו נראה את הקטע שבו היא מקריאה מכתב סירוב שהיא קיבלה. שני לרביעי 2012, החיים על פיאגפה בברלין, כשהפער מסתיים באופן אופטימי ואולי מסתיים במוות כגאולה. אני חושבת שהנאום שלה בגלריה הוא ילדותי, מיותר וגורע מהדמות. דווקא אם היא הייתה מנסה להחזיק את זה כמקום שפוי כביכול, מכובד שאולי דרכו תקבל הכרה, אולי אפילו אהבה מההורים. העובדה שהיא מקיאה את כל הסאבטקסט והדיבור הפנימי של הדמות משטיחה אותה במקום לתת עומק. את הסצנות במבוך אני חייבת לומר שלא הבנתי, נדמה לי שהרעיון מצוין. אבל הדברים שהיא רואה הם יותר מדי אחד על אחד, אין התמדה של הדמויות, הסמנים והסיטואציה. זה קצת מריח כמו פסיכולוגיה בדרוש, מין יונג לעניים. צריך לבחור סצנות מדויקות יותר. מבחינה רגשית יש כאן זיוף. ולדעתי גם בניית המיטה אינה אמינה, אלא אם גם זה חלק מהחלום. כמובן שבינינו זהו חלק מהחלום. תסריט יפה, מלא אווירה, נוגע ללב וחנני. עם זאת הרגשתי שעדיין חסר בו משהו כדי למלא סרט באורך מלא. ואם מביאים בחשבון שהפתיחה היא ארוכה, מבקשת קיצור, ואילו הסוף הוא תרגיל טכני, נשארים עם שעה פחות או יותר. אני חושב שכדאי להשקיע בשכתוב של התסריט. גיבורה. עשירי לשביעי 2013. בשילוב בין פנטזיה אלימה לסרט אימה, מעלה תסריטאית על הכתב תיאור של משפחה איומה, ללא חמלה ואנושיות. תסריטאית בונה דמויות ומופיינות באופן מוגזם, ויוצרת דיכוטומיה של טוב ורע שמופיינת סרטי קומיקס אפלים. שזה כמובן דבר שלילי במדינתנו. ביממה אחת מתחוללת טרגדיה ובה פשעים ואלימות גילוי ראיות שיכולים להספיק לארבע טרגדיות יווניות. האירועים המוגזמים והסגנון מביאים את התסריט למקום מוגזם ומגוחך. התסריט ישראלי וכתוב בעברית, אך יש תחושה שזה חיקוי של סרט אמריקאי. התרבות האמריקאית מבוססת על פופ וקומיקס, ואף טבעי שטרנטינו יישען עליהם. אבל כשזה נכתב בתסריט ישראלי, עם שמות ישראלים, יש תחושה שהוא לא במקום הטבעי שלו, וזה גורם לניכור. וחבל. הייתי שמחה לראות את רוני, המוכשרת, מנסה למצוא דרך להוסיף נדבך מקורי משלה, ואין לי ספק שאם היא תחדור שכבה אחת עמוק יותר, היא תמצא. נר, נר. ואכן, בפברואר הקרוב, אם לא אשרוף את ביתי, אצלם את סרטי שרבים מהתעשייה קטלו, והם יוכלו לקטול אותו בקולנוע.
אמן. שלום, ותודה ששבתם אלינו, אנחנו החתיכות, והערב יש איתנו את דקס וקומן. דקס וקומן. דקס, דקס. שנייה, שנייה, צריך להגיד את השם. לפני זה אמרתי שאיזה מבאסים אנשים שמתקנים את זה, ועכשיו אני עושה את זה בעצמי. שנייה, רק בוא נגיד את הנותן החסות שלנו, יוליוס ביטרס, המשקיע הירוק של יובל ג'ו ברגיל. טעים לכם? אני, אליזה עזר נראה לי לגרון קצת. אמי, אולי תספר לנו איך מתגלגלים מהפטיפון להופעות של עשרות אלפי אנשים, כאילו. הפטיפון, מי שלא יודע, זה היה מועדון מיתולוגי. זה היה מועדון, נכון. ביצחק שדה, שהיה קיים הרבה שנים. שאתה היית מהמקימים שלו. הצטרפתי באיזשהו שלב. היית מנהל שלו, לא? לא, לא הייתי מנהל של המועדון. אבל היית מנהל של האולם, של האולפן, כן. של האולפן שהיה, שהיה צמוד לזה. איך הם מתגלגלים? תשמע, זה לא קרה ביום אחד, אתה יודע, מי הופעה בפטיפון להופיע זה, אבל... זה היה כזה, אתה יודע. עלייה מדורגת שלקחה זמן, ו... באופן טבעי זה קורה. גרף לינארי. מה, אנשים התלהבו מהופעות ופנו כן. אליכם? כן, זה כאילו, אתה יודע, זה צוואר... צוואר תאוצה, ואספנו אנשים, אתה יודע. הייתם מופיעים המון. מאוד. אני אפילו שרתי איתם בכמה הופעות. במלאדה. שאחרי זה בסופו של דבר כבר לא קרתה. היו הרבה שירים ש... לא, לא בגלל לך. היו הרבה שירים שכתבנו בהתחלה, שאחרי זה הבנו שהם... אבל בארץ כאילו התאמנתם, הייתם מופיעים הרבה בהתחלה בארץ, ואז נפסתם לחום. לא הופענו ממש הרבה בארץ, לדעתי עשינו איזה 10 הופעות בארץ. לא, מה, היום. רגע, אמרת, עשיתם... בשלב הראשון, לפני שנסענו. אה, כן. אני זוכר שחזרתם מאיזה סיבוב, ועשיתם ממש איזה שתי הופעות בערב, כאילו, בפלורנטין, היה לכם איזה כמה הופעות באיזה יומיים, איזה 3 הופעות או משהו כזה. שהייתם מופיעים ממש המון. אני זוכר את ההופעה הגדולה שהייתה במועדון ה... ההופעה בארץ שאני זוכר שהכי... הייתה איזו הופעה בשסק. נכון, נכון, הרסתם את המקום שם. לא הרסנו, בוא נה, בן אדם. אתה רצת על הבר שם. לא הרסנו שום דבר, בוא נה. היינו מאוד מיומנים בלעשות בלגן בלי להרוס כלום. לא שברתם כלום? מאוד מינורי יחסית למה שזה. זה גם היה פיתחנו מיומנות, כי אתה יודע, אם אתה כאילו מגיע לאיזה מקום, אתה עושה נזק, אתה צריך לשלם את זה. כן, נתבאס. וחבל... ולא, רגע, לא כאילו החרימו אתכם מכל מיני מקומות, אמרו לכם, לא רוצים להתאפל. היו כמה מקומות בהחלט שהחרימו. על NB40 החרימו אתכם? למה, עושים הופעות בעל NB40? אולי? מה זה על NB40? לא יודע. זה המקום שאונסים בחורות שיקורות. קרה שהיה תגובות קשות מהקהל? קרה שהגזמת בהופעות והקהל הגיב באלימות? מה זאת אומרת, באלימות כלפינו? כן. באלימות לפנו אני זוכר היה איזה מקרה שקרה לי באיזה הופעה שאיזה מישהו, איזה שתי הופעות יצא לי להתאבק עם איזה... ההופעה הזאת טלפונטין. לא, אבל זה לא... מה זה להתאבק? מה ממש? ממש, ממש כאילו, אתה יודע, התגלגלנו וזה, ובסוף הכרעתי אותו. כי היה משהו שבדק את הגבולות שלך לפעמים ביחס עם הקהל. זה נכון, אבל... לא קרה אף פעם שכאילו יצא איזה מצב שכאילו, אתה יודע, מישהו, אתה יודע... האמת, אתה יודע מה, הייתה איזו הופעה שמישהו התבאס עליי, ועשיתי איזו קפיצה והוא משך אותי והיא זרק אותי לרצפה כזה בצורה אגרסיבית. עכשיו שאני נזכר, כי משהו לא התלבש לא טוב בעניין. ואיך זה הרגיש לך? זה היה מבאס. תשמעי, זה מבאס. עושים לך כזה דבר. סך הכל פוגו, אבל אתה אוהב? אני? לא. לא אוהב פוגו. כאילו, אתה אוהב לו את המרכז של הפוגו, שהכל פוגו הוא סביבך. פוגו זה מילה... לא טוב. שאני הולך לפוגו. מה זה? שאני הולך... מויקן מוהק? חבר'ה פריקים? לא, אם אני הולך להופעות, אז בדרך כלל אני עומד מחוץ לכל העניין הזה. לא. לכל הבלגן. פעם. לא. הפעם ראשונה שנתקלתי בזה, אני חייב לציין, זה לא בארץ, הייתי בהופעה של... או, עכשיו אני יכול פה להשוויץ. זה שוויץ. הייתי בהופעה של נירוונה בפריז. אז הסתכלת מהצד על פוגו? לא, מה שקרה, תראי, מה שקרה, לא הייתי...
לא כל כך הבנתי מה קורה בהופעות כאלה. אתה יודעת, לא היה לי הרבה ניסיון בהופעות מהסוג הזה. אז אני זוכר שחיבור, כאילו, מוזיקה שקטה כזאת וזה, מוזיקת רקע. ואז חיבו את האורות, והם עלו לבמה, ועל הצליל הראשון, אני זוכר שעפתי איזה 20 מטר אחורה, כזה מהעדף, בום! כמו בחזרה לעתיד כזה. לגמרי. אז מה חשבת על זה? הלכתי, עליתי קצת על היציע וראה. אף כאילו, לא, סבבה. אתה שברת איברים בהופעות שלכם, אתה שברת את היד או משהו כזה, לא? שברתי את הכתף, סדקתי צלע, קראתי את הרצועות הצולבות ואת המיניסקוס. כלומר, פינו אותך מהופעה באמבולנס לבית חולים? פינו אותי מהופעה אחת, כן, באמבולנס, לא, נסענו למלון ואז מהמלון פינו אותי. לא פינו אותי באמבולנס בעצם. המשכת להופיע עם... לא. בפעם הזאת לא המשכתי, לא יכלתי. זה היה פעם היחידה. בפעם שנשברה לי הכתף המשכתי להופיע, בפעם שהלך לי הצולבות המשכתי להופיע, הצל הזה. שהבקט פה נתפס לי בתוך הברך ולא יכלתי ליישר את הרגל. אין, זה הפסקתי אחרי השיר השני. עמדתי ככה, ישבתי. והיית חמוד כזה, לא מה, כאילו... עכשיו בדקס וקומן אתה רגוע יותר? לא, לא, הוא גם שבר שתי צלעות באיזה הופעה. באמת? כן, כן, זה היה פרזה... איך זה קרה? מהטרמולות, עשיתי כל כך מהר... אז חתיכת מיומנות להופיע ככה, ערב ערב, כאילו... זה לא פשוט. זה... אני חייב להגיד לך שזה היה ממש... שמר את כולנו רזים ובכושר, וזה היה כיף, כי יכלת לאכול כל מה שאתה רוצה, והוצאת את זה בערב באנרגיה. ולא הייתם שותים לפני זה או לוקחים סמים או משהו, הייתם עולים מאוד צלולים. אחרי סלט חסה כזה ובוס מים. זה ממש נושא שכאילו... לא, זה מעניין, אתה יודע, כי רואים את עמי מופיע וחושבים איזה מטורף הוא וזה, ויש בעמי משהו מאוד מפוקח כזה שהוא מופיע, מצד שני, משהו מאוד מיומן בהופעה הזאת. מתי ההופעה הבאה של דקס וקומן? מיומן מדי אולי. אתה רוצה שישי הזה להופיע? איפה? הזמין אותנו הקורדורי. רוקוקו. הרוקוקו. כן, אתם מופיעים הרבה ברוקוקו, שישי בצהריים, באיזה שעה? בשישי בצהריים, כן. יש לנו שם ניסיון לא רע. כיף לנגן שם. מקום קטן, ביתי כזה. כן, כל פעם באים אותם חמישה אנשים. שמתמידים. זה ההורים שלך. הילדים של עמי, זה ביחד זה, כן. הילדים שלי כבר לא יבואו יותר. כן, יהיה איבנט בפייסבוק מן הסתם. אבל לא בטוח שזה יקרה. דקס וקורמן. אנחנו בדרך כלל מחליטים באותו בוקר אם אנחנו, בא לנו על היום הזה. אוקיי, אז תגידו לי, ואם תצטרכו, אני אפתח לכם איבנט. אנחנו נשמח. אז אוקיי, אנחנו מתקרבים לקראת סיום. נכון. אתם תנגנו לנו עכשיו עוד קטע אחרון לפני זה, אבל אני רוצה להודות לכל האנשים שהשתתפו בתוכנית ועזרו לנו. אני עמית יצקר. זה... יואב טל. את... שירה קמרד. קמרד, לא קמרת. יעל. בירנבאום. כמו כן אני רוצה להודות לצלם שלנו, אור פירסט, ולבמאית שלנו, שיר נוימן, שמחליפה את איריס דומני, שכרגע נמצאת בהופעה של סיינפלד, כנראה נהנית יותר מאיתנו. ואנחנו רוצים להודות גם לאילי ורדי ולרנן מוסינזון מהמקום הזה. מהחללית, כמובן למור אפרטי שעבר. ותבואו לצפו שוב בשבוע הבא, חללית נקודה טבעי, אם אתם כבר צופים אתם כנראה בערוץ הנכון, בשעה 10, יום ראשון, מ-10 עד 11, ועכשיו אנחנו נשמע שוב פעם את דקס וקומן שיסיימו לנו את התוכנית.
לדקס וקומן, ותודה לרן יורגנסון שהביא לנו את המברשות של העטופים. אולי תראה לסיום את הציור של שירה. כן, בוא נראה את הציור של שירה שציירה את יותם. בוא תעמוד פה שנשווה בין הפרצוף האמיתי לבין הזה. צריך לצדד מבט ימינה. לא, זה לא בפרופיל. רואים? וואה. עשו זום רק. עובדים על זה. זום. בסדר, רואים? כן. אוקיי, תודה ונתראה בשבוע הבא. הולכים לשתות משהו? ממש. טוב. נגמר?